דרשה לפרשת בלק, לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו. חכמים אמרו, בישראל לא קם, אך באומות העולם כן. וזה היה בלעם. אבל האם באמת ניתן להשוות בין בלעם למשה? הרי על משה נאמר, פה אל פה אדבר בו, כאשר ידבר איש אל רעהו, ובלעם אולי יקרא אליי השם. בלעם נאמר, נינו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר. באו להזמין אותו, הוא אמר, חכו הלילה, אני אדבר עם השם, ובבוקר אני אגיד לכם מה הוא אומר. ומשה, עמדו ושמעה מה יסווה השם לכם. חכו רגע, אני הולך לשאול אותו ואני חוזר. אלא שבוודאי שאי אפשר להשוות בין בלעם למשה, ואין מקרא יוצא מידי פשוטו. אך למה בכל זאת התכוונו חכמים? אפשר למצוא את התשובה במדרש רבה. הסור תמים פעולו ככל דרכיו משפט. כלומר, הקדוש ברוך הוא, כל הדרכים שלו שלמות ומושלמות, כי הוא עושה משפט בעולם, לא הניח הקדוש ברוך הוא פתחון פה לגויים לעתיד לבוא לומר שאתה רחקתנו. למה קירבת את ישראל ואותנו רחקתנו? מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשם שהעמיד מלאכים וחכמים ונביאים לישראל, כך העמיד לגויים, העמיד שלמה מלך על ישראל ועל כל העולם, וכן עשה לנבוכדנצר. זה בנה בית המקדש ואמר כמה רעננות ותחנונים, וזה החריבו וחרב וגידף. נתן לדוד עושר ולקח הבית לשמו, שדוד קנה את הר הבית. נתן להמן עושר ולקח אמה שנאמה לטובחה. כל גידולה שנטלו ישראל, את משה שנטלו האומות כיוסף בה. העמיד משה לישראל ובלעם לגויים. ראה מה בין נביאי ישראל לנביאי גויים. נביאי ישראל מזהירים את ישראל מן העבירות, ונביא שעמד מן הגויים העמיד פרצה לאבד את הבריות מן העולם. כלומר שבלעם הוא היה כנגד משה. מה שמשה היה עבורנו, בלעם היה עבור אומות העולם. אבל מה עשה משה ומה עשה בלעם? הרב יצחק אברבנאל הוא שואל שאלה מעניינת. כתוב לא תאור את העם כי ברוך הוא. אז איזה בעיה יש לבלעם? הרי רק נאסר עליו לקלל את ישראל. הוא יכול פשוט לברך את מואב, שיברך אותם בכל טוב, בצבא חזק, עם חיילים גיבורי חיל, שחרב לא תעבור בארצם, וזהו, נגמר כל הסיפור. אלא שכל כוחו של בלעם הוא בכללה, הוא לקלל ולקלקל. אפילו לא עבר לו במחשבה אפשרות להגיד ברכה, שכל יסר מחשבות ליבו רק רע כל היום. מה אקוב לא קבו אל, ומה אזרעום לא זעם אמוני. אמרו חכמים שבלעם ידע לכוון את הרגע שבו השם יושב על כיסא דין על מנת לקלל. כתוב בתהילים, אלוהים שופט סדיק ואל זועם בכל יום. כלומר, אלוהים שופט את העולם בצדקה וברחמים, אך בכל יום הוא זועם מעט. וכמה זעמו? רגע. כמה זמן זה רגע? התשובה בהלכות קידוש החודש. רגע זה 1 חלקי 76 מחלק. החלק הוא 1 חלקי 1080 משעה. לפי חשבון, רגע שווה 0.04 שניות, 4/100 השנייה. זהו זעמו של האל בכל יום. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, ולרגע הזה בלעם מחכה ומכוון. זה גדולה של בלעם, שיודע לכוון לרגע של 4/100 השנייה. ומה איתנו? אנחנו יודעים לכוון רגע? אז ככה, יש מחלוקת בין חכמי ישראל וחכמי אומות. מהו אורכו של שנת חמה? כמה זמן לוקח לכדור הארץ להקיף את השמש ולהשלים שנה שלמה? אז לפי חכמי אומות, 365 ימים ו-6 שעות. בגלל זה פעם ב-4 שנים מוסיפים עוד יום. על פי חכמי ישראל, זה קצת פחות. 365 ימים, 5 שעות, 997 חלקים
ו-48 רגע. חכמי ישראל מדייקים לרמת הרגע. ומה השמעות של רמת דיוק זה? אז בואו נחזור אחורה קצת, נחזור לבראשית. ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. אז יש שני מאורות גדולים, אבל מאור גדול ומאור קטן. למה שניהם נקראו גדולים, כשאחד מהם גדול והשני הוא קטן? אלא שלאל הסופה מכדור הארץ, שניהם באותו גודל. כלומר, שניהם מכסים אותו שטח ברקיע. חצי מעלה לשמש, וחצי מעלה לירח. החמים מתארים קנאה ותחרות ביניהם. וכן אנו רואים שחצי מהעולם מקדשים את השמש וקובעים לוח שנה על פיו, וחצי מקדשים את הירח וקובעים לוח שנה על פיו. ואנחנו מצווים לקדש חודשים על פי הירח ולעבר שנים על פי השמש. אנחנו משלימים בין השמש לירח, וכתוצאה השנה מתעברת והיו למעלה אחת. אנו משלימים ביניהם על ידי מחזור של 19 שנים, שבו 7 שנים מעוברות ו-12 מהשנים שנים פשוטות. אלא שרק על פי חישוב שנת חמה ברמת דיוק של רגע, כמו שהחכמים עושים, ישלמו שני חמה עם שני לבנה הפשוטות והמעוברות ללא תוספת כלל. רבותיי, גם חכמי ישראל יודעים לכוון רגע, ולוח השנה שלנו בנוי על פי חשבון זה. רק שחכמי ישראל מכוונים את הרגע ומנצלים אותו כדי לעשות שלום בעולם בין השמש לירח. בסוף המחזור של 19 אנחנו מגיעים בדיוק לרגע של מולד תשרי של שנה ראשונה של מחזור, לרגע של ראש השנה, לרגע של יום הדין. ומה עושים ישראל? מתפללים על כל העולם ומבקשים הקדוש ברוך הוא לעבור מכיסא דין לכיסא רחמים. ואז מתחילים 10 ימים של להרבות בסליחה ועשיית שלום בין אדם לחברו. ובחזרה למדרש רבה, ולא עוד אלא שכל הנביאים היו במידת הרחמים על ישראל וגויים, שכן ירמיה אומר לבי למואב על חלליהם, וכן יחזקאל בן אדם סע על סור קינה, וזה אכזרי בלעם עמד לעקור אומה שלמה חינם על לא דבר. לכך נכתבה פרשת בלעם להודיע למה סינק הקדוש ברוך הוא רוח הקודש מן הגויים, שזה עמד מהם וראה מה עשה. עושה שלום במרומיו בין השמש לירח, הוא ברחמיו שיושב על כיסא דין ואנו מבקשים שיעבור לכיסא הרחמים, אז הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. למה צריך גם עלינו וגם על כל עמו ישראל? הרי עלינו זה חלק מעמו ישראל, אלא שעלינו, כלומר זה על האנושות, כמו שאתה עשית שלום במרום, כך תעשה גם שלום פה בכדור הארץ על כל האנושות. עושה שלום ממרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שבת שלום.